ברוכים הבאים ל-Easy Vacation. מטרת הפרויקט, שיפור השירות שאותו מקבל האורח בבתי האירוח והפיכתו למהיר יותר, יעיל וחדשני יותר. הפתרון שלנו הוא שהאורח ייהנה מאפליקציה למכשיר החכם שתענה על כל צורכיו מול בית האירוח. בנוסף, בית המלון ייהנה ממערכת ווב שתתממשק עם האפליקציה וכך יזכה לתת שירות מהיר, יעיל לאורח ולפקח אחר בקשות האורחים. פירוט חלקי הפרויקט שלנו מורכב משלושה חלקים: צד השרת, צד המלון שזה אפליקציית ווב, וצד האורח שהיא אפליקציית אנדרואיד. צד השרת אחראי על העברת הבקשות מהאפליקציה למערכת המלון, כולל דאטאבייס שמכיל את כל נתוני המלון והאורחים. בנוסף, מכיל אלגוריתם שמציע לאורחים אטרקציות בהתאם לנתוני האורח שעליו נרחיב בצד האפליקציה. צד בית המלון מכיל אפליקציית ווב מבוססת אנגולר, מערכת לניהול בקשות האורחים. המערכת מתממשקת עם השרת, מעבירה ומקבלת מידע לאורחים. המערכת תייעל את מתן השירות ותאפשר מעקב אחר רצון האורח ומתן השירות. צד האחרון, צד האפליקציה, כלומר צד האורח, תפקידה לשרת את האורח, מספקת את כלל השירותים של בית המלון כלפי אורחיו. באמצעות אלגוריתם חכם תציע לאורח אטרקציות ומקומות בילוי בהתאם לסוג האורח בסביבת המלון. כמובן שבתוך כדי התחברות, האפליקציה מתאימה את עצמה לבית המלון שבו האורח שוהה. סטטוס הפרויקט, אנחנו עומדים כיום שקיים שרת האחראי על הלוגיקה ובסיס הנתונים, מעביר ומקבל בקשות בין המלון ללקוחות. קיימת כמובן גם צד האורח וגם האפליקציה עצמה. חסרים לנו עדיין פיצ'רים כמו למשל זיהוי כל מלון מנפרד והתאמת נתוני המלון, שדרוג טיפה של ה-UI, הוספת ולידציות ושימוש בחיישנים מסוימים. זה פחות או יותר מה שחסר לנו, והציוד ליום הפרויקטים הוא מחשב פלוס מסך וטלפון חכם עם מערכת הפעלה של אנדרואיד. הפרויקט שלנו בגדול הוא פתרונות לעסקים או אפליקציה של שירות לאורח שכוללת אתר ניהול. כעת נעבור להדגמה. זהו מסך הכניסה של מערכת הניהול של בית המלון. פקיד הקבלה אמור להכניס פה את שם משתמש והסיסמה שהוא קיבל מאיתנו. בואו נכניס. נעשה לוגין. זהו המסך הראשי שפקיד הקבלה רואה לאחר שהוא נכנס למערכת. פה אנחנו רואים רשימת אירועים של המלון, רשימת אורחים וטיקטים שבעצם זה פניות של האורחים באפליקציה לפקיד הקבלה. בואו ניכנס עכשיו לרשימת האורחים שיש בבית המלון. פה אנחנו רואים טבלה שמציגה לנו כל אורח ופרטים עליו. בואו נוסיף אורח חדש שנכנס למלון. נכניס מספר חדר, תעודת זהות, שם פרטי, שם משפחה, תאריך לידה וסטטוס. נוסיף את האורח ואנחנו רואים שהמערכת מודיעה לנו שהלקוח נוסף בהצלחה. פה אנחנו רואים את מספר החדר ואת הסיסמה לאפליקציה שהשרת הנפיק לנו באופן רנדומלי. עכשיו נדמה את המצב שאני אורח ורוצה להיכנס לאפליקציה. זו האפליקציה, נלחץ עליה. נכנסתי לדף הבית. נאזין את שם המשתמש שהוא בעצם מספר החדר שקיבלנו מקודם, 44. והסיסמה 4235. ניכנס. זהו המסך הראשי שבו המשתמש יכול לבחור מבין מגוון האפשרויות. יכול לבחור שירות חדרים, קבלה, ספא או אטרקציות. בהמשך הפרויקט נוסיף עוד אפשרויות. נבחר למשל קבלה. במסך הקבלה ניתן לבחור בין האפשרות תחזוקה, בקשת סיסמת וי-פיי, צ'קאוט מאוחר, שינקו לנו את החדר, wake-up call, שירות השכמה, או להזמין מונית. ניתן גם להתקשר דרך הטלפון אל פקיד הקבלה, אם נלחץ כאן על הכפתור, ולהתקשר. נבחר למשל בתחזוקה. נכנס לי לדף התחזוקה, שבו אני יכול לבקש בקשה, נגיד למשל המזגן שלנו לא עובד. דחוף. אם יש מידע מיוחד ניתן להזין, אבל אין. ונשלח את הבקשה. כעת נדמה מצב שבו פקיד הקבלה מוסיף אירוע חדש שרלוונטי למלון. נקבע שהוא ב-17.5.2016. התחיל בשעה 4 אחר הצהריים עד 5 אחר הצהריים. הנושא יהיה חדר האוכל. הפירוט. חדר האוכל נמצא תחת תחזוקה. נוסיף את האירוע.
אוקיי, אנחנו רואים שהאירוע התווסף בהצלחה, כעת נעבור לראות מה קרה באפליקציה. גם כשהאורח לא מחובר לאפליקציה, אני קיבלתי מבית המלון את ההודעה הזאת, push notification, ש- the dining room is under maintenance בין השעות 4 עד 5.